שלום, אני יעל אפרתי, פסיכולוגית רפואית באגף נשים ובמרפאת שחף להפחתת מתח וחרדה במרכז הרפואי שיבא. אני רוצה לספר לכם על מיינדפולנס, גישה שבה אנחנו עובדים עם נשים פה במרכז הרפואי. מיינדפולנס היא בעצם גישה שמאפשרת לנו נוכחות ברגע, בצורה לא שיפוטית ובאופן שמקבל את מה שעובר עלינו. אנחנו בעצם בגישה הזאת דרך תרגול מביאים נוכחות לרגשות שלנו, למחשבות שלנו ולתחושות הגופניות, ובכך בעצם מתחברים למה שעובר עלינו. עם נשים העבודה היא סביב כל מעגלי החיים, אם זה בפוריות, אם זה סביב מצבים רפואיים שונים כמו אנדומטריוזיס, וגם נשים בהיריון, מתוך ניסיון אישי ומתוך עבודה עם נשים בהיריון, העבודה, התרגול של המיינדפולנס בעצם מאפשר נוכחות גם עם הרגשות הטובים שההיריון מביא, התחברות לעובר ולתהליך הקסום שקורה בגוף, לצד התמודדות גם עם החרדות והקשיים שהרבה פעמים הריונות מביאים לנשים שחוות אותנו. הגישה הזאת בעצם מעצימה אותנו כנשים ומחזקת אותנו בכך שהיא נותנת לנו מקום למה שעובר עלינו ולאיך להתמודד עם מה שעובר עלינו. אני מזמינה אתכם להשתתף בסדנאות שמתקיימות אצלנו במרכז לנשים. נשמח לראות אתכם.